כל שנה כ-4 מיליון אנשים מנסים ללמוד גיטרה. כ-90% מהם פורשים תוך שנה. הסיבה? קשה להתמיד, קשה לקבל תוצאה מספקת, תוך כמה זמן מרגישים שכבר חבל כי לא נגיע לשום דבר. טכנולוגיית OMB באה לפתור את הדבר הזה. בעזרת לחיצה פשוטה על הגיטרה, כבר בשנייה הראשונה, הנגן מרגיש שהוא מפעיל להקה שלמה שעוקבת אחריו, מבינה מה הוא מנגן, וכך זה נשמע. הטכנולוגיה שלנו שמוגנת בשלושה פטנטים בינלאומיים, בעצם מגבירה את המוטיבציה, נותנת תחושה של סיפוק מיידי, וכבר מהיום הראשון הגיטריסט מרגיש שהוא יודע לנגן. איך זה עובד? הדבר הזה הקטן מורכב על גיטרה, כמעט כל גיטרה חשמלית או אקוסטית או בתוך הגיטרה, ובעצם מזהה את מה שהנגן מנגן עוד לפני שהוא מנגן. כבר בזמן שהוא לוחץ על הצוואר אנחנו יודעים מה הוא עומד לנגן, והאפליקציה שלנו יודעת להתאים את הליווי הרצוי. למשל, אני בוחר פה איזשהו סגנון של בלדה מתוך האפליקציה שלנו. ברגע שאני אתחיל, הבלדה תתחיל. אוקיי, מה אנחנו יכולים לעשות עם זה? בעזרת האפליקציה שלנו, אנחנו יכולים לשלוט בכל מרכיב של הלהקה. במהירות, להגדיל ולהנמיך טמפו. בכלים, למשל, אני לוחץ על זה ועכשיו אני רוצה לנגן סגנון לטיני, אך ורק עם הבאס. כשאני אחליף אקורד, הבאס יעקב יחד איתי. עכשיו אני רוצה לצרף עוד כלי. ועוד כלי. ועוד אחד. ועכשיו את התופים. ועכשיו את הגיטרה. מה עוד אפשר לעשות? אני יכול להקליט את כל מה שאני עושה בתוך האפליקציה באופן הבא. אני בחרתי סגנון של רגעי, אני לוחץ על ריקורד ופשוט מתחיל לנגן. האפליקציה שומרת את מה שניגנתי, רושמת אותו פה, ככה אני יכול לדעת בדיוק מה ניגנתי. אני יכול לשלוח את זה לחברי להקה שיראו איזה אקורדים ולנגן יחד איתי. אם אני מורה, אני יכול לשלוח את זה לתלמיד שילמד ויכין שיעורי בית. אם אני תלמיד, אני יכול לעשות את זה ולשלוח למורה שיראה שעשיתי נכון. ואני יכול גם להשמיע את זה. הוא פשוט ינגן את מה שניגנתי. לעשות לופים ועוד המון המון אפשרויות עריכה שנמצאות בתוך הדבר הזה. כל הדברים האלה טכנולוגיות שפשוט לא היו קיימות עבור הגיטריסט. לאחר שראיינו מאות גיטריסטים, הבנו מה הדבר שהם צריכים. אסור לפגוע בסאונד האותנטי של הגיטרה, אסור לפגוע בדרך שהגיטרה מנגנת, אנחנו רק מוסיפים מימד דיגיטלי שלא היה קיים ולא פוגעים בשום צורה ואופן בכל אחד מהדברים שהגיטריסט כבר יודע לעשות. אלפי אנשים ב-52 מדינות בעולם כבר משתמשים בטכנולוגיה שלנו ומדווחים לנו על חוויה עוצמתית שמעולם לא הרגישו לפני כן. היכולת פתאום לחוש חלק מלהקה, להיות רוקסטאר, להוביל את כל המוזיקה שאותה הם דמיינו, שהם יובילו, ינגנו, יופיעו. בואו תראו חלק מהם. No. That's mad.
So listen. So what is this button here, the black one? What does the small button do? This one? That's very cool. It's really good, I guess, for texting and playing, you know what I mean? Like, hey, how are you doing? I'm good. Playing guitar. It's like a new instrument. It's like playing something completely new. Gives you a lot of control over the instrument, because usually, like, you're used to fit your what you're playing to what the playback's playing, and now it's the other way around, so it's pretty cool. This is really, really, really cool for solo artists, you know, super songwriters. This is neat. This is like something that, like, for the road, and I wish I had something like this when I was like a kid practicing. This is the ultimate for playing alone, I guess. Can I control this with this app? Can I do some more guitar? Yeah, that's excellent. Can I keep it? Can I take it home? Can I play my own song? לאחר קבלת פידבקים מאלפי המשתמשים שלנו, אנחנו מפתחים דור 2 שיתממשק לגיטרה ביותר קלות ויקל על המחירה למיליוני אנשים בעולם. אנחנו פותחים בקמפיין לגיוס המונים שבו אתם יכולים להיות שותפים ובעלי מניות בחברה. אז תיכנסו עכשיו לקישור המצורף לסרטון הזה, תקראו עלינו, תלמדו ונשמח לראות אתכם מצטרפים כבעלי מניות, כמשקיעים בחברה שלנו. בתור גיטריסט לא מי יודע מה, אני יכול לומר שעד היום גיטריסט מתחיל היה יכול לנגן ככה. אבל היום אפילו גיטריסט כמוני יכול לנגן ככה. זהו הזמן, זה היום, זה הרגע, החופש קורא לי מכל הכבישים, זה הזמן, זה היום.